שלום גולה, רציתי לשאול בקשה שאלה בנושא ברכות על מאכלים שאני תמיד מסתבך איתם, שהם מורכבים פשוט משני מאכלים, כמו קרמבו, הביסקוויט והקצפת, או שניצל שבציפוי פירורי לחם, או גלידה בגביע. כל פעם שנפגשים עם המאכלים האלה זה דיון מחדש, מה צריך לברך, ואני אשמח לשמוע תשובה מעליו. קודם כל ליאל, אני אציין דבר אחד, אענה לך ספציפית על שלוש השאלות ששאלת, אבל יש כלל אחד שאתה צריך תמיד למצוא כיצד הוא מתורגם להלכה במקרים שציינת. הכלל אומר שכאשר יש עיקר ותפל, אתה מברך על העיקר ופותר את התפל. אבל זה בתנאי שאין מין דגן. אם יש מין דגן, אחד מחמשת מיני דגן נמצא במקום, הוא הופך להיות העיקר, אבל בתנאי שהם מעורבים, שהם ביחד. למשל, לא ציינת דוגמה של עוגת גבינה. עוגת גבינה יש בה את הבסיס שהוא מין דגן, והיא נאפית ביחד עם הגבינה, זאת אומרת שניהם נאפים יחדיו, וברגע ששניהם נאפים יחדיו, אז זו מציאות שכבר נעשו יחד. אני מברך כאן ברכת בורא מיני מזונות, למרות שיש רק מעט מהגבינה, מהדגן. לעומת זאת, כאשר יש לי קרמבו, אלה שני דברים נפרדים. הביסקוויט נפרד, והקרם הוא נפרד, הם לא ביחד. וכאן אני אולי רוצה, סליחה במחילה, לקלקל קצת את ההנאה של האנשים מהקרמבו. יש פה גם קדימה בברכות. קודם מברכים בורא מיני מזונות, שהיא ברכה מבוררת יותר, כפי שאמרנו בתחילת התוכנית. אחר כך מברכים ברכת שהכל נהיה מדברו, שהיא כוללת הרבה דברים. זאת אומרת, אני הרבה מאוד זמן לא אכלתי קרמבו, אבל כשאכלתי, הפכתי אותו. ברכתי בורא מיני מזונות על הביסקוויט, כי הוא נפרד לגמרי מהקרם, ולאחר מכן ברכתי ברכת שהכל, ואכלתי את הקרם עצמו. כך ברכת הקרמבו. לעומת זאת, כשיש לך גביע של שוקולד, גביע גלידה, במקרה כזה, אני לא אפוך ואברך קודם כל ברכת בורא מיני מזונות, מכיוון שהגביע מיועד להחזיק את הגלידה. אז כאן אני מברך ברכת שהכל על הגלידה, שהיא העיקר, למרות שיש פה דבר מזונות, היא העיקר, ולכן אני מברך עליה ברכת שהכל, ופותר גם את הגביע. אם אני כל כך אוהב את הגביע, יש לו באמת טעם כל כך מיוחד, אז אני יכול, כאשר אני מגיע לגביע, לברך ברכת בורא מיני מזונות, אבל זה רק אם באמת הוא מאוד טעים לי, או שאני רק כבר מחזיק ביד, אז אני אוכל את הכל. בשניצל קל יותר, כי בשניצל שם הפירורי לחם הם רק לשמור שהחזה העוף לא יידבק, וקצת להוסיף טעם, שהחזה העוף לא יישרף במחבת. זה לא בא כחלק מהמאכל, אלא לתועלת המאכל, ולכן רק ברכת שהכל על השניצל נתנו שלוש דוגמאות, ומהכללים הללו, כפי שאמר הלל לאותו נוכרי שבא להתגייר, אידך זיל גמור, אז בוודאי גם נכון הדבר ליהודים מלידה. היתר, נמשיך ללמוד בהתאם לכללים. נהדר הרב, תודה רבה על התשובה. בסדר ליאל, הכללים ברורים? כן, מצוין, תודה רבה. תודה.